חברת הגיחון מציגה את מהפכת השירות, פטור מהתור. פשוטו כמשמעו, אתה חוסך זמן, אתה חוסך כסף. שוב ערימת חשבונות בדואר. נייר, ועוד נייר, ועוד נייר. לא נמאס לך מערימת הניירת? אז זהו, אפשר גם אחרת. חברת הגיחון מציגה פתרון. מהיום תוכל לקבל את חשבון המים במייל, כל כך נוח, כל כך קל. במסגרת השירות תוכל לשלם את חשבון המים גם באתר האינטרנט של הגיחון באופן בטוח וללא כל חשש. זה הזמן לוותר על חשבוניות הנייר ולהצטרף למאמץ המשותף בשמירה על איכות הסביבה. לנוחותך מספר דרכים להצטרפות לשירות חשבונית במייל, באתר, במייל, בטלפון, או מלא את פרטיך בטופס המצורף לחשבונית ושלח אלינו. זה הכל, פשוט וקל. הגיחון, מתקדמים לחשבונית במייל. הגיחון, מחויבות לשירות, כוכבית 2070